בנק לאומי, שהוא הגדול ביותר במדינה, לפעמים הוא השני, בעקבות בנק הפועלים, הכריז על מפעל חסד נאה מאוד, או נאה מאוד לכאורה. הוא מאפשר, הוא יזם תחרות באינטרנט, שהפרס עליה הוא 2 מיליון שקל שהוא מעביר לעמותות חסד. ל-60 עמותות. ל-60 עמותות. 2 מיליון עכשיו, מתחלקים. 60 עמותות מתחרות נכון. על הנתח הגדול. עכשיו, מה העמותה הזאת צריכה לעשות? מה העמותה שרוצה לזכות? היא מייצרת איזה סרטון סקס אפילי, והגולשים מצביעים לייק, ואז הזוכה מקבל את ההוגה. אני עצמי, אגב, איזו עמותה אחת שאני בהחלט חושב שמטרותיה נעלות, ביקשה אותי לתרום את קולי, את פרצופי, וכמובן עשיתי את זה בשמחה רבה. אז אני לא יודע עכשיו, אני הייתי אולי תמים, אולי לא הייתי צריך להשתתף, כך אתה סבור, דוקטור איוולדרו. אני חושב שהתחרות הזאת, שאגב, בסוף יקבלו 60 עמותות את 2 מיליון שקל שהתחלקו ביניהם, אבל מתחרות 300 או 400, הרבה יותר. התחרות הזאת היא ציניות מרובעת. 4 פעמים היא צינית. פעם ראשונה זאת ציניות של המדינה. הרי למה העמותות האלה כאן? הם כאן כי המדינה מתפרקת מהאחריות שלה. אז קמות כל מיני עמותות שדואגות לניצולי שואה. בושה וחרפה. עמותות צריכות לדאוג לניצולי שואה? המדינה צריכה לדאוג. אז קודם כל זה פעם ראשונה שבכלל העמותות האלה קיימות. פעם שנייה זה הסכום. תראה, לאומי מחלקים... אתה לא יכול להתגולל על בנק לאומי. לא, לא, לא. אבל כמו שאתה הזכרת לי, המדינה היא גם חלק בבנק לאומי. זה הכל ביחד. הסכום, 2 מיליון שקלים. נו, זה נשמע לא רע, 2 מיליון שקלים, ויש עמותות שאפילו צריכות רק 20,000 שקל בשביל לעבור שנה. אני רק רוצה להזכיר על מה מדובר, על איזה בנק מדובר. מדובר על בנק שבתשעת החודשים הראשונים של השנה, עוד יש עוד 3, הרוויח 1,270,000,000 שקל. זה הרווח הנקי, אני לא מדבר על הכנסות. רווח נקי, 1,270,000,000 שקל. הוא מחלק 2 מיליון שקלים, זה 0.15% הבנק בתגובה לתלונות בעניין המסע הזה אומר שהוא מחלק 30 מיליון. נכון, בשנה הוא מחלק 30 מיליון, אבל הקמפיין הגדול ביותר הוא הקמפיין הנוכחי. פה הוא מחלק רק 2 מיליון. בסך הכל הוא מחלק אחוז מהרווחים שלו לתרומה. בסדר. הבנק הזה, כאמור, בשנת 2010 רשם רווח של 2,370,000,000 שקלים, הוא מחלק בסוף 2 מיליון שקלים, שהזוכה יקבל עשירית מתוך ה-0.15% האחוז של הבנק. מה שאתה אומר, יובל, מה שאתה אומר זה, אילו הבנק בכלל לא היה עושה את הפרויקט הזה, אז לא היית בא בטענות שהוא לא השקיע את ה-2 מיליון שקלים. לא היית משחק את הפרופורציות לרווחים, אלא פשוט לא היית מתייחס לזה. אני אגיד לך מה הבעיה. הבעיה היא עם הציניות השלישית, והיא השיטה. איך קובעים? קובעים על ידי כך שקובעים שבועיים, לא תגיד יום אחד, שבועיים שבהן העמותות צריכות לקפוץ בחישוקים של בנק לאומי. כלומר, להפיק סרטים, לשלוח את המתנדבים שלהם לפייסבוק, ששם הם מתחננים. מוטי, מתחננים ללייקים. תנו לי לייקים, כי ככל שאתה מקבל יותר לייקים, אתה מדורג יותר גבוה. היצירתיות של הסרטונים צריכה להשפיע עליי, לבחור דווקא בהם. עכשיו אני שואל אותך, אם יש עמותה שהיא לא יצירתית, אבל היא נורא ענייה וזקוקה לכסף. איזה מין תחרות זאת? זה ריאליטי של מסכנות, פסטיגל של אומללות, החרשים נגד העיוורים, האוטיסטים נגד הילדים בסיכון, החיגרים נגד הפסחים. מה זה? איזה מין צורה יש לזה? ובסוף בסוף, מאיפה באה 2 מיליון שקלים האלה? מהעמלות שלך, מוטי. הן מגיעות מהעמלות. לא, לא הכל, משלי רק 1.5 מיליון. אז אני אגיד לך שגם בפועל הם תורמים רק 1.5 מיליון, כי יש להם הקלות במס. כלומר, הם אומרים שהם נותנים 2 מיליון, 1.5 מיליון בסוף הם תורמים. אני רוצה רק לומר, נראה כאילו, החבר'ה האלה לא למדו כלום מהמחאה שהייתה פה בקיץ. הרי מה זה בנק לאומי? זה נער הפוסטר של הריכוזיות, של חוסר התחרותיות. ונער הפוסטר הזה אומר לך, תראה, אני מוכן לפזר עליך קצת כסף, אבל בשביל זה אני רוצה שאתה תעשה בשבילי כל מיני טריקים, ותפאר את שמי, ותהלל אותי. אני לא חושב שהייתה... זו לא קונספירציה. זה היה חלק מהתרבות שבה אנחנו חיים. נו. וזה לא... אי אפשר לבוא בטענות לבנק. הבנק אמר לעצמו כך, אני מבין, והוא אומר את זה גם בתגובה שלו לדברים. אנחנו רצינו שציבור גדול ישתתף בקבלת ההחלטות. היא יכלה לשבת ועדה מטעם הבנק, ושלושה דירקטורים היו מחליטים איזה עמותה תקבל. אנחנו פתחנו את הלייקים האלה, זה הדמוקרטיה בהתגלמותה, זה כיכר השוק. אתם תחליטו אם אתם רוצים, מה חשוב לכם יותר.
מה מעניין אתכם יותר? למה אתם רוצים, שהכסף ילך? תראה, הרי העמותות האלה ברור שהן זקוקות לכסף. אבל יש גם עמותת אם תרצו, כמובן. כמובן. גם אם תרצו נכנסה פתאום לעניין, זו עמותה עם גוון פוליטי, ברור לגמרי. מה שאני לא מבין זה שדווקא אתה פתאום נגד הלייקים. אני אגיד לך למה. אתה הרי המצאת את הלייקים. כן, זה אני המצאתי. אני אגיד לך מה הבעיה. פתאום אתה נגד הלייקים, נגד... אני לא יכול להבין את הדבר הזה. הבעיה היא שלוקחים את, באמת, את טעם ההמונים ומנסים להפוך את זה למין איזה שהוא מכשיר שקובע איזו עמותה... 10-9-8-7-3-2-1. תודה. תודה רבה, יובל. תודה לך. תודה.